אני איתן בן משה, אני אומן פלסטי, רב תחומי, מתעסק בפיסול, במדיה, עובד במלא חומרים, זכוכית, ברזל, פולימרים. אז אני עובד עכשיו לתערוכת יחיד, יהיה בה איזשהו מפגש של כמה מדיות, ויהיו בה הרבה מאוד אנימציות ממוחשבות של... שאומנם זה וידאו של אנימציות מחשב, אבל מבחינתי זה פיסול, פשוט קורה בתוך מרחב וירטואלי, וגם יהיו שם פסלים מאוד מאוד גדולים שיוצבו. יש שם יחסים מעניינים בין הפיזי למדומה. כל התערוכה נעה סביב ציר של מחשבה על שירי עם. שירי עם מכל מיני מדינות וארצות, ואנימציות הם איזה סוג של כוריאוגרפיה פיסולית לשירים האלה. בעיניי אומן הוא סוג של הכלאה בין אוטיסט למעצב אופנה. אז יש לך איפשהו בראש מודעות מסוימת למה יראו ואיך זה ייראה וכמה זה פתייני או איך זה יעבוד בחלל, אבל בבסיס אתה לא עושה את הפעולות עבור מישהו. זה לא באמת מעניין אותי מה הקהל שייכנס יחווה. זה מעניין אותי שתקרה שם חוויה שעבורי נכונה ומדויקת.